מקפלים לחצי את הדף. אוקיי. על הצד שמקופל, מקפלים אותו ככה, צד אחד וצד שני. מחברים אותם בול, זה שיצא אחד. אוקיי. עכשיו למטה יש שניים כאלה. אחד מהם מקפלים לצד הזה, עוברים צד, מקפלים לצד השני. סבבה. עכשיו, רואים פה חור, מכניסים ידיים לחור ומקפלים לחצי בכיוון ההפוך. בכיוון הזה מקפלים לכיוון ההפוך. מסדרים את הפינות, כדי שזה יקפל יפה. מסדרים את הפינות. מקפלים. עכשיו, הצד שיש לו את הקיפולים האלה, מקפלים אותו למעלה. רק צד אחד. אז עוברים לצד השני, באותו אחד עם הקיפולים, מקפלים למעלה. עכשיו שוב, זוכרת, יש פה חור, אפשר להכניס אצבעות ולעשות הפוך. עכשיו זה היה מקופל ככה, עכשיו מקפלים את זה הפוך. אוקיי, מקפלים. ועכשיו יש צד אחד שמחובר, יש צד אחד שלא. פותחים אותו. הנה, יש לנו סירה.